אנחנו למעשה נמצאים בעולם שהולך ונעשה יותר ויותר טכנולוגי, במיוחד במדינת ישראל שהפכה להיות מעצמה של טכנולוגיה ומערכות מידע. מן הסתם, כל מי שרוצה להיכנס לתחום הזה ברבדים השונים, צריך להיות נגיש גם לטכנולוגיה וגם לעולם היזמות. החיבור בין השניים, יזמות וטכנולוגיה, בעצם נותן את הכלים לכל מי שרוצה להיכנס לעולם הזה בכדי להצליח ולשגשג. יזמות טכנולוגית ומערכות מידע זו ההתמחות שעוסקת בנושאים החדשניים ביותר שנמצאים בחזית הטכנולוגיה. היום, בעולם שעובר טרנספורמציה דיגיטלית, יש ביקוש רב למנהלים במגוון תפקידים טכנולוגיים. אצלנו הסטודנטים ילמדו לנהל את הטכנולוגיה, ילמדו אבטחת סייבר ועוד כל מיני נושאים שהם ממש cutting edge, כמו data science, AI שזה בינה מלאכותית ו-BI שזה בינה עסקית. במסגרת התואר הסטודנטים לומדים ראשית את קורסי הליבה של מנהל עסקים. כל בוגר שלנו חייב להכיר את הקורסים במימון, בשיווק, באסטרטגיה. מעבר לכך, הסטודנטים מקבלים גם את קורסי ההתמחות, אותם קורסים שנותנים להם את היתרון המקצועי ומבדלים אותם לעומת כל התמחות אחרת או לעומת כל בוגר בתחום אחר בשוק. התחומים שהם מקבלים בתוך ההתמחות הם באמת קורסים שונים שנותנים את התשתית של מערכות מידע, אבטחת מידע ויזמות. התואר בעצם מיועד לכל מי שמעוניין להעמיק את הידע, את ההתנסות המעשית ואת ההבנה העסקית שלו בניהול טכנולוגיות המידע בעידן הביג דאטה. אין כאן דרישות מוקדמות להיות ריאלי או טכנולוג. הבוגרים שלנו יוכלו לנווט בצורה מוצלחת בסביבה עסקית טכנולוגית מתקדמת ומשתנה ולהתקדם בתפקיד בעתיד. בוגרי התוכנית יכולים להשתלב בשוק העבודה גם בחברות הזנק, סטארט-אפ מה שנקרא היום, וגם ביחידות IT בחברות שונות, בחברות גדולות, בתפקידים שונים, החל מתפקידי מדף, מטה וניהול, ועד כדי תפקידים הרבה יותר מתקדמים, כמובן של אסטרטגיה ויזמות. באונו אנחנו שמים דגש על הפרקטיקה, התוכנית היא יישומית, ואנחנו לגמרי מחוברים לשטח. המרצים שלנו הם מרצים מעולים, ביניהם חוקרים, יזמים טכנולוגיים ומנהלים בחברות טכנולוגיה. המיוחד בהתמחות הזאת שהיא מכשירה אנשים בכירים. כלומר, אלו אנשים שרוצים באמת להתקדם, לצעוד קדימה, לפתח קריירה בתוך עולם ה-IT והיזמות, ולמעשה התואר בדיוק מכוון אותם לצורך הזה. כלומר, הבוגרים שלנו יוצאים לתעשייה עם כלים שמאפשרים להם תעסוקה, מאפשרים להם להשתלב בתוך חברות, מאפשרים להם להיות יזמים, והכלים ממוקדים לצורך הזה בצורה מאוד מאוד מדויקת.